יאללה. יונתן ואני כבר לא שותפים. יונתן לקח לי את כל הקלפים. יצאתי לחבר, יצאתי לחצר, לחפש חבר אחר. הבנות שיחקו בחצר, ואיתם אני לא מסתדר. חזרתי הביתה, אמא שאלה, איפה היית? יונתן הביא לך קלפים, אמר שאתם שותפים. איזה חבר, איזה חבר, בדיוק כשאני אינני הוא בא לבקר. איזה חבר, איזה חבר, בדיוק כשאני אינני הוא בא לבקר. כל הכבוד. סופר